קוניצ'ווה! פתיחת קופסה של טוקיו טריט הגיע אליי, והנושא הפעם הוא הלווין. יס! יש לי פה קופסה מעניינת, אז לא לשכוח לעקוב אחרי הרשתות החברתיות שלהם, כי יש להם הנחות לפעמים, וגם מבצעים, וגם הגרלות, שזה ממש כדאי. וזה האתר שלהם, לא לשכוח גם לבדוק את תיבת המידע שלי פה למטה, בשביל קישורים, ולפעמים אני עושה קודים מהנחות, וככה שיהיה לכם עוד איזה הנחה נחמדה, אם מישהו רוצה להזמין את זה קצת יותר בזול. אז בוא נפתח את הקופסה. ייי! אוקיי, אז דבר ראשון שאני רואה פה, זה החוברת החמודה הזאת, שנותן לך המון המון מידע על טוקיו טריט. אז מי שיודע, הקופסה מגיעה מטוקיו, ישירות מטוקיו, ופה מסבירים לכם על כל המוצרים הנחמדים שיש פה, ככה תדעו מה אתם אוכלים פחות או יותר. יש פה קצת על הלווין, מביאים לי ספשייל, והנה הגרלות. אז מי שעושה מנוי לטוקיו טריט, אוטומטית נכנס להגרלה שלהם. תראו איזה דברים מוצרים, כל חודש זה משתנה, יש גודזילה, יש אמפאמן, אם יש לכם אחים קטנים, ילדים, אחיינים, קטנטנים, תראו להם את הסדרת אמפאמן, נראה לי שהם יאהבו מאוד. יש פה הסברים איך להכין את הערכות ממתק, ועוד קצת מידע על טוקיו, שיבויה, ופוקימון סנטר, זוכרים? עשיתי סרטון על זה, על הוולוג. מזמן זה היה. אוקיי, אז זה צ'ילי ליים צ'יפס. בואו נראה עד כמה שזה טעים או לא. בוא להיות חריף. הנה אתיו, תגידי לה שלום. צ'וצ'ו, הכרית מפריעה לך? אני אוציא לה את הכרית, הנה המתק שלה. וואו, איזה ריח יש לזה, נראה מה זה. זה צ'יפסים קצת שונים כאלה, תראו. אתם רואים? יש להם בועות כאלה נחמדות. אני מסתכלת הצידה לראות אם הכל בפוקוס. נראה טעים דווקא. זה דווקא נחמד, מאוד אהבתי את זה. מין קרנצ'י כזה נחמד, טיפ-טיפונת, ממש טיפ-טיפונת של חריפות. מרגישים את הלימון מההתחלה, השילוב ממש טוב. זה החטיף הבא, אוניון טארו, בטעם בצל. שזה נראה חטיף ממש זול, יש לי הרגשה שזה לא יתאים. כי אני כבר מכירה את הדברים האלה. חטיף תירס אפוי, שנראה לי מצופה בטעם בצל כזה. איך אני אסביר לכם את זה? יש איזה טעם זול כזה, רואים שזה כאילו חטיף זול? ככה אני מרגישה. מה איתכם? אתם אהבתם את זה? כי אני יודעת כמה מכם השיגו את הקופסה הזאת. והגיעה לפני, וואו. אז הביאו לי כמה מתנות, מדבקות, שזה הולך לקיר המדבקות שלי, ומקלות אכילה בעיצוב כתום, בשביל אווירת הלווין כזאת, שזה ממש חמוד ונחמד. אני מכירה את החטיף הזה והוא לא טעים לי. זה כאילו אני אוכלת פלסטיק, אבל אני אראה לכם. הוא בטעם וסאבי. זה אמור להיות טופו. ממש מגעיל. זה לא טופו, זה דג מיובש, עם בטעם וסאבי, או טעם של פלסטיק עם וסאבי. זה ממש מגעיל. לא יודעת, אני מרגישה שום דג בזה. אבל זה ממש הבנתי, זה חטיף מסורתי כזה, שעשו את זה קצת מודרני. מעניין אותי, זה לא טעים. בוא נעבור לחטיף קצת יותר טעים, פרימיום הייצ'ו. White grape flavor, ענבים ירקות. אני מאוד אוהבת ענבים ירקות. אני אוהבת ענבים ישראליות, לא יפניות, כי הן מגילות מאוד. אבל הסוכרות שלהם טעימים. אני אראה לכם. איזה ריח טוב. תראו את זה, תראו את החמודי הזה. ממש נראה חמודי. ייי, בוא נטעם. וואו, זה ממש אחלה, זה ממש טעים. ממש מרגישים את המיץ של הענבים הירוקות, וואו. ויש לי פה זיפר נחמד לסגור את זה. יש לי את הדבר הזה, וזה כזה לא חונכי. עדיין ביפן נשארו הסוכריות בצורת סיגריות, ויש פה מין ערכת ממתק שעושים בירה, וגם בירה לילדים.
וגם את זה, פייפ. איך קוראים לפייפ? בעברית שכחתי לרגע, אני אזכר. בוא נפתח את זה. נראה לי זה משרוקית בסוף, כי יש לו את החור הזה. מה זה אתי? מה זה? בוא נפתח וניתם את הסוכריות הקטנות והחמודות שיש פה. אז זה כאילו סוכריות M&M's כאלה, סוכריות שקיד, לא שקידים, עדשים כאלה, עם שוקולד. בוא ניתם את הכתום לאווירת הלווין. או, זה קרנצ'י. אז יכלו לעצב את זה בצורת חלילית ולהכניס את הסוכריות, וזהו, למה פייפ? זה כזה לא חנכי. לא כדאי לכם לעשן, זה מגיל. החטיף הבא זה פפרד סויבין. לא נראה לי שזה בשר. זה פשוט מטובל. כמו בשר. זה כאילו סויבינס ג'רקי כזה. בוא ניתם, בוא ניתם. או וואו. זה נראה כמו חטיף לחתולים. וואו. נראה לי שאציו תאהב את זה. אציו, תריכי. יאה. היא תאהב את זה, נכון? נראה כמו חטיף לחתולים? או לכלבים? זה לא משנה. אה, איזה עזוי זה. אה. גם הטקסטורה של חטיף חתולים. ממוג'ק. ממש מרגיש כמו חטיף לחתולים או לכלבים. זה לא מרגיש משהו בשבילי. אין לזה ממש טעם, זה לא מלוח מדי, זה לא מתוק מדי, זה משהו באמצע עזוי כזה. כן, ממש, לגמרי. חתולים. זה נראה הרבה יותר טעים מהאוכל חתולים. זה בטעם פירות. בטעם נראה לי כל מיני פירות קטנים האלה. תותים, דבדבנים, משהו כזה קטן. בלובריז. ריח מצוין, וואו. אוקיי, אז יש פה את הסוכריה הזאת שאתם בטח מכירים. אוכלים את זה בטח בקיוסקים, בכל מקום. אבל בפנים יש סוכריות כאלה שנותנת קצת קאנצ'יות לזה, זה ממש טעים. מלוח ולימוני כזה, זה נשמע מעניין. וואה, אתם מקבלים, מה זה דברים מגניבים אם מישהו יש לו את המנוי הזה? לא את הסוכריה הזאת, איזו יפה היא. וואה, זה ממש מגניב. אבל כתוב שזה גומי. אוקיי, הסוכריה הזאת עושה לי חגיגה בפה. זה לא סוכריית גומי, חשבתי שזה סוכריית גומי, אבל זה לא. שמו בה מלח קצת, אבל לא מרגישים את זה כל כך. וזה עושה לי חגיגה, זה ממש כיף, זה עושה פאזיניות כזאת, כאילו... כל הזמן זז, זה לא סתם סוכריה קשה משעממת, זה סוכריה דווקא כיפת. מי שאוהב טעם מרירי כזה, קצת אשכולית או לימון, ממש יאהב את הסוכריות האלה. דווקא ממש מעניין, זה עושה לי כיף בפה. אז בגלל שעכשיו סתיו, הטעמים משתנים פה, שוקולד כבר זה לא שוקולד, זה כבר נהיה בטעם אחר. יש לי בטעם, תפוח אדמה סגול, אתם הרבה שואלים אותי, מה זה תפוח אדמה סגול עירה? הנה זה, את רואים את זה? זה פשוט תפוח אדמה סגול. ועושים ממנו המון המון קינוחים, כמו שוקולדים וכל מיני קינוחים מסורתיים. ויש לי פה ארמונים. כן, שוקולד ארמונים, אז יש לי חצי חצי. אז בכל מקום, עכשיו באווירת סתיו, יש מלא מאכלים בטעמים כאלה. אם זה פמפקין, אם זה ארמונים. כל הדברים הטובים שאוכלים בחורף. אוקיי, הנה השוקולדים שלי. אני לא יודעת איזה מהם הוא ארמונים ואיזה שוקולד שגול. זה השוקולד הסגול. וזה הרמונים. השוקולד מאוד קרמי כזה, ממש קרמי ושוקולדי כזה חלבי. ממש נחמד. לא הרגשתי שום טעם חזק מדי של ההרמונים והתפוח אדמה הסגול. ממש היה נחמד וטעים. ציפיתי שזה יהיה מגעיל, אבל זה נחמד. יהיה למישהו קצת טעם חדש בפה. ויהיה מעניין, ירגיש קצת האווירת סתיו ביפן. כמובן, אתם מקבלים ערכת ממתק, וואו. אני כבר פעם שנייה אני קיבלתי אותה. מקופסה קודמת, מי שיודע ועוקב אחריי ורואה את הסרטונים שלי, יודע שכבר קיבלתי את זה. אין לי קצת על יפן. יפנים אוהבים רול קייקס. ממש אוהבים את זה. בכל קומבינים, בכל חנות, יש רול קייקס. הם ממש טעימים. זה נראה לי הולך להיות גם טעים.
Oh, ik ruut de berg gaan moet die katijnen zee terug zijn raam. Wow. ממש מתוקי, נראה כמו פנקייק, נראה שזה מה שזה. שזה פנקייק עם קרמה. אחלה פנקייק. אווירת סתיו, מביאים לכם המון טעמים חדשים, הכל בטעם הרמונים, תפוח אדמה מתוקים, בטעם קבוצ'ה, שזה פמקין יפני, ועוד טעמים. הפעם זה שוקולד פטריות, פטריות שוקולד, בטעם הרמונים. מי שראה את הערוץ שלי ועוקב אחרי כבר שנים, זוכר את החטיף הזה. כמעט מכל פתיחת קופסה מקבלים את זה. אבל זה אחד החטיפים המעניינים. כי תראו איזה חמוד איזה, תראו את הפטריונת החמודה הזאת, זה כזה מתוקי, זה פשוט שוקולד עם ביסקוויט ומתוק. ספיישל דבוני קואלה להלווין, איזה יופי. אריזה. תראו את החמוד הזה, תראו איזה מתוקי, אני מתוקי. צריך נראה לי לשתות עם זה חלב, כי זה טיפ-טיפה יבש. אוקיי, הבא, בואו נשטוף את כל מה ששתינו בטרופיקנה. אני מאוד אוהבת טרופיקנה, אני תמיד קונה בקומבינים. אז יש לי פה פירות ענבים, אפרסק, קקי, מי שרואה את הערוץ שלי יודע מה זה קקי, תפוח, ובואו נטעם. אני לא יודעת אם כל הממתקים האלה קצת, לא בדיוק הרסו את הטעם, אבל אני לא מרגישה את הטעם. אבל בעיקרון תמיד טרופיקנה אני מאוד אוהבת, אני תמיד קונה, כל פעם יש טעם חדש לפי העונה, כל פעם יש משהו חדש, ואני ממש אוהבת אותם. אוקיי חבר'ה, באמת תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לבדוק את תיבת המידע בכל הסרטונים שלי, כי אולי יש קוד הנחה ויש גם קישור איך להשיג את זה, כי כדאי לכם, זה רק לטובתכם, זה בשבילכם אני שמה, לא בשבילי. בשבילכם. ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, הירשמו לערוץ וגם לערוצים האחרים שלי, מי שיודע, יש לי עוד ערוצים שתראו את המאחורי הקלעים וטיולים שלנו, וגם לא לשכוח לעקוב אחריי כל הסושיאל מדיה, כל הקישורים למטה. וזהו, תודה שצפיתם, ביי יוש. מי שלא יודע וחדש בערוץ הזה, והתלבשתי ממש מתאימה לקופסה הזאת, צבעוני ויפה.